שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אנחנו שוב בתוכנית האימות מגן הפעמון בירושלים. היום אנחנו נעסוק בנושאים מאוד מאוד מעניינים. האם החוק שמונע מראש הממשלה או מאדם שיש לו כתב אישום להרכיב ממשלה במדינת ישראל הוא לגיטימי בכלל? אנחנו נעסוק גם בתוכנית היהודים באים. האם התוכנית הזאת צריכה לרדת משידור עקב ביזוי הדת היהודית? ולבסוף יש לנו אורח מיוחד, רן כרמי בוזגלו. לגבי ההפגנות, האם ההפגנות בבלפור או בכלל ההפגנות נגד ראש הממשלה חצו את כל הקווים האדומים? בואו נתחיל עם המתמודדים הראשונים שלנו להיום. נתחיל איתך נתנאל, מה שלומך? בסדר גמור. אתה היית אצלנו פעם אחת כבר, בוא ספר לצופים שטרם זכו להכיר אותך. נתנאל רונן, קצין משוחרר מהצבא בחודש האחרון, כרגע מתחיל לדרכי באזרחות, בן 23, גר באשדוד. מבחינת האייטם שלנו, האימות שלנו, החוק שמונע מראש הממשלה שיש לו כתב אישום להרכיב ממשלה, אתה חושב שהוא לגיטימי או לא? אני חושב שזה חוק לגיטימי וחשוב. אז אני רוצה לעצור כאן, כי אני חושב שהולך להיות לנו מעניין, אנחנו נכיר את המתמודד הנוסף. אילן, מה שלומך? מצוין, בסדר גמור. טוב, כל הצופים אני מניח שמכירים אותך, ואלה שלא זכו עדיין להכיר אותך, בואו ספר מעט על פועלך. אני עורך דין, מזה 24 שנה. אני בעצם זה שהקים את התנועות להקמת גדר ההפרדה של מדינת ישראל, תנועת גדר לחיים, ואחרי זה הייתי המנכ״ל של המועצה הציבורית גדר ביטחון לישראל. ניהלנו מאבק מספר שנים, עד בסופו של דבר שכפינו לממשלת ישראל להקים את הגדר, אחרי זה נאבקנו בבגץ כנגד ההזזה שלה. אני גם מעורב בבגצים שונים בנושא של הרוב היהודי במדינת ישראל, איחוד משפחות, היה גם כביש 443. רגע דל זה לא דבר שיש לך, אני מניח. כן, וכעת אני בעצם נאבק על תיקון מערכת המשפט. לאור כל מה שאנחנו רואים במדינה, בעצם ההשתלטות של קבוצה של משפטנים על בעצם השלטון, על ידי משיכת סמכויות, לקיחת סמכויות, ובעצם מצירה בעצם של איזושהי מין ממשלה קטנה, ממשלה משפטית, תוך הפיכת הממשלה שלנו בעצם לממשלה חסרת כל סמכות. מה שהגדיר השר אוחנה, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות? אני הייתי אומר שזה כל הפרקליטות, אני לא הייתי אומר אפילו בתוך הפרקליטות, זה הפרקליטות שיש למדינה. זאת אומרת, זו פרקליטות שהשתלטה על המדינה, ולמעשה נשלטת על ידי בגץ, בואו לא נתבלבל. הפרקליטות זה בסך הכל זרוע ביצוע של שופטי בגץ, הם למעשה השתלטו, מערכת המשפט השתלטה על מדינת ישראל, וכרגע בעצם אין לשרים שום סמכויות, לראש הממשלה אין סמכויות, אפשר לראות אגב מי נרדף פה, ראש הממשלה נרדף פה, ואני בעצם פועל יחד עם עוד אנשים נפלאים כדי לשנות את המצב הזה ולהחזיר את הדמוקרטיה למדינת ישראל. אז אני מניח שאתה מאוד מאוד מגובש בדעתך לגבי האימות שלנו. האם החוק שמונע מראש הממשלה שיש לו כתב אישום להרכיב את הממשלה הוא לגיטימי? אנחנו נתחיל איתך, אני מזכיר לכם הצופים בבית, על פי חוקי הפורמט יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו, ורק אתם בבית קובעים מי מנצח. או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך האתר, אתם יכולים להצביע, אתם מוזמנים להצביע. אנחנו נתחיל איתך, אילן, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. כן, אוקיי. קודם כל, החוק הזה שמדברים עליו הרבה, החוק נגד, למניעת הרכבת ממשלה על ידי נאשם בפלילים, נשמע חוק נהדר. איזה יופי, יהיה לנו עכשיו פה ניקיון כזה, מדינה נורא נקייה, רק אנשים בלי כתב אישום יוכלו לעשות את זה. אז בוא אני אומר לך משהו, החוק הזה הוא החוק המסוכן ביותר אי פעם במדינת ישראל, ואני אומר גם מדוע. החוק הזה, המטרה האמיתית שלו, להעביר את זכות הבחירה מאזרחי ישראל לפקידי מערכת המשפט. הלו בעצם מה זה להגיש כתב אישום? כתב אישום זה אומר ללכת ו... בעצם פקיד של מערכת המשפט כלשהו, לוקח בעצם עכשיו איזושהי החלטה, שלמשל, מישהו שהוא מועמד לראשות ממשלה, בעצם לא יכול ללכת ולהרכיב ממשלה. וזה בעצם הסיכון העצום בסיפור הזה. ולכן, קודם כל, החוק הזה לכן נורא נורא מסוכן. עכשיו, מעבר לזה, צריך לזכור שאין שום מדינה, שום מדינה על כדור הארץ, באיזושהי מדינה שקיים חוק כזה. זה החוק, המקום היחיד במדינת ישראל, בעולם, זה במדינת ישראל. ולכן מדובר בחוק שהוא מסוכן ביותר. אוקיי, הדברים מאוד מאוד ברורים. אני אשמח לשמוע כמובן את דעתו של נתנאל. אני מניח שאנחנו הולכים להיכנס לאימות מיד. אז אותו דבר, 90 שניות להציג את עמדתך. האם החוק הזה לגיטימי? בבקשה. קודם כל, אני אשמח להטיל ספק בטענה שלא רק שאין פרקליטות בתוך הפרקליטות, אלא כל הפרקליטות היא זו שביצעה הפיכה שיפוטית במדינת ישראל. אני, קשה לי לקבל את הטענה שאלף פרקליטים, עשרות אלפי שוטרים, מאות שופטים, עשו כולם יד אחת להפיכה שיפוטית במדינת ישראל, זה לא נראה לי סביר. לגבי החוק למניעת כהונה מראש ממשלה תחת כתב אישום, יש לי ביקורת על יוזמי החוק, על המניעים, על הפרסונליות. בשורה התחתונה, ראוי שבמדינת ישראל ראש ממשלה יהיה אדם שניקיון כפיו אינו מוטל בספק.
כפי שלמשל עובד ולו במשרה הזוטרה ביותר במערכת החינוך צריך להביא, נדרש להביא אישור משטרתי על כך שאין נגדו תלונות למשל בתחום של עבירות מין, ואפילו אם יש נגדו רק תלונה שעדיין לא התבררה, הוא לא יוכל לעבוד ולקבל משרה מהסוג הזה, אנו מפקידים בידיו את היקר לנו מכל, את הילדים שלנו. ובידי ראש ממשלה שאנו מפקידים בידיו את היקר לנו, הכי בעולם, את מדינת ישראל, אנו לא רוצים שיהיה מדובר באדם בעל ניקיון כפיים. מי שהוא בעל ניקיון כפיים ושאין נגדו חשדות, לא יגיע בכלל למצב הזה שיהיה נגדו כתב אישום. אוקיי, דברים ברורים. אני רוצה להטיל ספק בדבריך, כיוון שההיסטוריה מלמדת אותנו שגם רובי ריבלין, נשיא המדינה בעברו, גם מרים פיירברג, גם יעקב נאמן, גם אביגדור קהלני, גם רפאל איתן, היו נגדם כתבי אישום, וכפי שאומר ראש הממשלה, לא היה כלום. מה דעתך על זה? הרשה לי לשאול אותך, כיצד ייתכן שבמשך 60 השנים הראשונות לקיומה של המדינה, עד להרשעתו של ראש הממשלה לשעבר אולמרט, 10 ראשי ממשלה, אף אחד מהם לא הואשם בכתב אישום, לא הוגש נגדו כתב אישום, והוא לא נאלץ להתפטר מתפקידו משיקול משפטי, למרות ש3 מהם, ברק, שרון ואפילו נתניהו בקדנציה הראשונה, נחקרו באזהרה במשטרה. זאת משום שהגשת כתב אישום היא שלב, כפי שידידי כעורך דין בוודאי יודע, די מתקדם, שלפניו יש בדיקה, חקירה, טיעונים מול הפרקליטות, כלומר, לפוליטיקאי יש מספיק הזדמנויות להוכיח את חפותו לפני הגשת כתב האישום. מה שכן חשוב לציין שהגורמים שציינתי ממש עכשיו, כן הוגשו נגדם כתבי אישום, ולאחר שהוגשו נגדם כתבי אישום ואין להם את החוק שיש לראש הממשלה, שיכול עד פסק דין חלוט לכהן, הם הוזזו מתפקידם, זה היה בעיקר תפקיד שקשור למשרד המשפטים, ולאחר מכן עורבא פרח. נכון. אינני אומר שלא יהיו גורמים שינסו בתוך מערכת המשפט שמנסים לנצל את כוחם לרעה. יחד עם זאת, הפוליטיקה היא לא המקום להוכיח את חפותם של נבחרי ציבור כאלה ואחרים. בשביל זה יש את ההליך המשפטי, את בית המשפט. בפוליטיקה, אני חוזר על הנקודה, אנחנו רוצים אנשים שניקיון כפיהם אינו מוטל בספק. גם בפרשות שציינת, התברר שבחלק גדול מהמקרים מדובר היה בעורבא פרח מהבחינה המשפטית, אבל לא מהבחינה המוסרית והציבורית. כלומר, אתה אומר שמעבר לרמה המשפטית, אני מחפש שלא יהיה רבב בשום אדם שנמצא בפוליטיקה, ובמידה ויש בו רבב שאנחנו לא קיבלנו את ההחלטה הזאת לידי בית משפט, אלא על סמך דעתנו המוסרית, הוא לא יכול לכהן. שוב אני אומר, לא מדובר על סמך דעתנו המוסרית, כי היו חשדות ממשיים לפלילים, שבחלק מהמקרים גם לא יוכלו להוכיח אותם, אבל הנקודה המרכזית היא שהחוק הזה הוא נכון מבחינה מוסרית, במיוחד בשנים האחרונות שהשחיתות לצערי פושה בכל מקום. אז אני אשמח לשמוע את דעתו של עורך דין ציון. אתה שומע את הדברים שחברנו נתנאל אומר כאן, מה תגובתך? קודם כל, מה זאת אומרת ניקיון כפיים? מה פירוש? יש לי שאלה, אתה רוצה לתת לכמה פקידים מערכת המשפט שהם יקבעו מי נקי כפיים? ואולי הם המושחתים? אולי הם המושחתים? מי שם אותם? סליחה, אנחנו אזרחי ישראל, 2.5 מיליון, הצבענו לאיש מסוים, אנחנו נחליט אם הוא נקי כפיים בינינו או לא. מי שם את האנשים האלה בכלל? ודרך אגב, כשיש לך כוח שהוא לא בשליטה, התוצאה היא שאתה מקבל אנשים מושחתים ביותר. הלו, מה אנחנו רואים כבר שמערכת המשפט עושה? אני רק על סמך העבירות שכבר ראיתי אצל מנדלבליט, ליד בן ארי והחברים שלהם שמה, אפשר לכתוב 30 כתבי אישום, ומה? אף אחד לא מגיש כתב אישום נגדם. אף אחד לא בודק אותם, למה? כי הם אנשים שבודקים. צריך להבין, בכל משטר דמוקרטי, לא סתם, אין כזה דבר. דרך אגב, יכול להיות סיטואציה שאנחנו, עם ישראל, נחליט למחול לאדם מסוים ונחשוב שהוא יותר חשוב שהבן אדם הזה יהיה בגלל היכולות שלו מאשר זה שהוא עשה איזושהי עבירה. מי שם את מערכת המשפט בכלל? כל הרעיון הזה בכלל שמערכת המשפט היא זו שתקבע אם מישהו מתאים או לא, זה לגנוב לנו את זכות הבחירה ולתת את זה למנדלבליט, ליד בן ארי, 3 אנשים ואהרון ברק. זה בדיוק מה שהם רוצים וזה בדיוק הדיקטטורה. לכן החוק הזה חותר באופן ישיר. עכשיו, דרך אגב, עוד דבר, צריך להבין, יש גם מצב הפוך. עכשיו האנשים האלה נורא חכמים. אבל מה יקרה אם מחר בבוקר אלה איזה מישהו, איזה קיצוני ימני כזה, סטייל מוסוליני כזה, והמוסוליני הזה יחליט להשתלט על מערכת המשפט, ישתלט על המדינה דרך מערכת המשפט. הוא ישתלט על משרד קטן במשרד המשפטים, יגיש כתב אישום נגד כל מועמד סביר שיכול להתמודד מולו, ויעלה בעצמו לשלטון. ברשותך, לא סתם אני מניח שמכיוון שאתה נותן את הסיבה הזאת כרגע, בוצע וחוקק החוק הזה שראש ממשלה יכול לכן לכהן עד פסק דין חלוט. עכשיו יש לנו חוק יסוד, וחוק היסוד הזה קבע ומפורש ודן בנושא הזה בדיוק וקבע, שראש ממשלה יכול לכהן עד לפסק דין חלוט,
בערכה השנייה, וגם צריכים לקבוע שיש עמו קלון. עכשיו צריך להבין, לא, הוא גם צריך לעבור ערכה הראשונה, אחרי זה יש ערעור, ואחרי זה צריך לקבוע שיש קלון. למשל, היה מקרה נניח של חיים רמון, שם נקבע שאין קלון, גם שהוא הורשע. יש המקרה של יעקב נאמן שהזכרת, לא יאמן, אני רוצה שתבינו איזה מערכת משפט מדהימה יש לנו. באותו יום הוגש נגדו יום לאחר מכן. יעקב נאמן הגיש נגדו כתב אישום על מה? על זה שהוא כביכול הגיש תצהיר שקרי לבגץ. דורגי להגיד לך, אף אחד לא קורא את התצהירים מבגץ, באמת שלא. ופעם ראשונה שמעתי אי פעם הגישו נגד מישהו כתב אישום על תצהיר שקרי, נגד מי? נגד שר המשפטים. עכשיו לגבי מה שאתה אומר, זה נורא חשוב. אתה אומר איך פתאום קרה. אני אגיד לך איך זה קרה. מערכת המשפט הלכה והשתלטה, ודווקא זה הפוך. כתבי האישום שאתה רואה עכשיו לראשי הממשלות האחרונים, זה התוצאה של השתלטות של אהרון ברק. זה בדיוק הבעיה שלנו. אנחנו, וצריך להבין, יש לנו פה הפיכה שמנהל אותה אהרון ברק, משתמש בפרקליטות שעושה לו את העבודה, הפרקליטות הפרה כבר למשטרה חשאית. זה המצב במדינת ישראל. אז אני רוצה שאתה תנסה ממש עוד כמה רגעים לנסות לשכנע. נשמח רק להשיב. לכם הצופים בבית, אני מזכיר, יש לכם עדיין את ההזדמנות להשפיע, להצביע. על פי חוקי הפורמט, זה העימות, אני יוצא מהפריים למספר דקות. בואו נראה, אולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השני. בבקשה, אינטרנט תתחיל, בבקשה. אני אשמח להשיב. הטיעון ששניים וחצי מיליון אזרחים שבחרו כך או בחרו אחרת, הם אלה שיכריעו, הוא לא תופס מהבחינה הדמוקרטית ומהבחינה המשפטית, מכיוון ששניים וחצי מיליון אזרחים הם לא אלה שקראו את חומרי החקירה, הם לא אלה שמתעסקים בראיות, הם לא אלה שיש להם את הידע המשפטי לבוא ולהחליט האם כנגד אותו אדם היה צריך להגיש או לא היה צריך להגיש כתב אישום. אני רוצה לשאול אותך, גם ברמה הפרקטית, הרי איך יכול להיות שעל פי, למשל, על הלכת דרי פנחסי, שר שהוגש נגדו כתב אישום מחויב להתפטר, אבל ראש ממשלה יכול להישאר בתפקידו, כאשר ראש ממשלה צריך להקדיש 100% מזמנו לניהול ענייני המדינה, וברור שהדבר אינו אפשרי כאשר מתנהל נגדו הליך משפטי. אני אענה לך. קודם כל, בוא נתחיל עם זה שאני בכלל חולק על כל ההלכות האלה של דרי פנחסי. זה חלק מההתחכמויות של מערכת המשפט. אני אומר לך שאני זוכר את עצמי שהתקבלה הלכה דרי פנחסי, אמרתי, רגע, למה הם רוצים להעביר את ההלכה הזו? אני יודע, הם מכוונים לראשו של ראש הממשלה. אצלם זה בא בשלבים. לכן בוא לא נתלהב מהלכת דרי פנחסי. ב', לגבי מה שאתה אמרת לגבי הציבור. למה רגע שלי שאלה? שלושה אנשים במשרד המשפטים, הם עדיפים על 2.5 מיליון? איזה יכולות מדהימות יש להם? הם נחתו מהשמיים? אני עורך דין 24 שנה, ואני אומר לך שכתב האישום הזה נגד בנימין נתניהו זה הרמת שטויות, אתה יודע מה? שזה פשוט מבייש לחתום עליה בכלל. אני טוען שכתב האישום הזה הוא בכלל כתב אישום נגד מי שכתב אותו. זה לא יאמן בכלל שהגישו כתב אישום כזה. לעומת זאת, אני רואה את העבירות במערכת המשפט, אני פשוט מתחלחל שלא מגישים נגדם כתבי אישום. הלא אלה אותם אנשים שצריכים להגיש את כתבי אישום. לכן גם עם זה אין לי בעיה. אני לא בטוח שניתי לכל השאלות שלך, הזכרת משהו? לא, אין ספק שהנושא של נתניהו כבר נכנס ללב הביקורת הציבורית, אבל אני רוצה לגופו של עניין. האם רצוי שראש ממשלה יהיה ראש ממשלה תחת כתב אישום? ואני חוזר לעניין הפרקטי, מעבר לזה שראש ממשלה... כן, הבנתי, אז אני אלך על זה. אני רוצה רק לומר על זה כמה מילים. מעבר לזה שראש ממשלה צריך להקדיש 100% מזמנו לניהול ענייני המדינה, ורק לאחרונה אנחנו רואים, בלי קשר לחפותו או לאשמתו של נתניהו, אנחנו רואים כמה זמן מוקדש לעניין המשפטי, לעניין מקורות מימון ההגנה, לתחלופת הפרקליטים, לעניין הציבורי. אז אני אענה לך, תקשיב, אני אגיד לך. קודם כל, אני חולק לחלוטין על מה שאתה אומר. זה הכי חמור מה שאתה אומר. אתה אומר, יפה, בוא ניתן לכנופיה הזו ללכת להטריד אותו, ובגלל שמטרידים אותו והוא צריך להתגונן, הוא גם לא יכול להיות ראש ממשלה. זה בכלל עקיפה של החוקים. זה בדיוק הדבר החמור. האנשים האלה הם הבעיה פה של המדינה הזו. לכן, דרך אגב, זה דבר אחד. דבר שני, אני חייב להגיד לך על המשפט של נתניהו, שגם ככה מדובר בלדעתי באיזושהי הצגה, משפט ראווה, יותר מזכיר לי את משפטי מוסקבה של סטלין בזמנו, מאשר איזה במדינה דמוקרטית. זה שבכלל מנסים להביא את ראש הממשלה 3 פעמים בשבוע לדיון, ולהחזיק אותו כל היום בדיון סתם כדי שישמע עדים, זה חלק מהפוט שתבין. זה חלק מהניסיון של ההדחה שלו. ולצערי, ראש הרכב השופטים, צר לי להגיד, אני מאוד מטיל ספק בעניין שלה ובמעורבות שלה. עצם ההחלטה הזו היא שערורייתית. עכשיו אני אומר לך, ראש הממשלה זכאי לכל ההגנה, הוא חף מפשע וכך גם קובע החוק. הוא יכול לשרת בתפקיד, צריך לאפשר לו לשרת בתפקיד, ואני אומר שצריך לעשות ועדת חקירה ולטפל טיפול שורש בכל העבריינים שיושבים במערכת המשפט, ואני לא מתבלבל. אלה העבריינים האמיתיים, זה לא ראש הממשלה. אוקיי, אז הדברים האלה באמת חריפים וברורים. אני אומר משהו אחר, שנשארה לנו סך הכל דקה אחת לסיום העימות, ולכן לכל אחד מכם יש את ההזדמנות להעביר מסר סיכום לצופים. נתחיל איתך נתנאל, 30 שניות, זו המצלמה שלך. במדינה דמוקרטית לא ראוי שיקיין ראש ממשלה שנגדו האשמות פליליות חמורות. מגיע למדינה ראש ממשלה שמקדיש 100% מזמנו לניהול ענייני המדינה. בנוסף לכך, אמר גם נתניהו בעצמו
שראש ממשלה שמתנהלת נגדו חקירה, קיים חשש אמיתי ולא בלתי מבוסס, שהוא יקבל החלטות משיקולים משפטיים, ולא משיקולים של טובת המדינה. אני מקווה שהחוק הזה ירתיע בעבר את מי שמעוניין לכהן כראש ממשלה עם כתב אישום. תודה רבה לך, נתנאל. אני מעביר את רשות הדיבור אליך, עורך דין ציון. 30 שניות, מסר שאתה מעוניין להעביר לצופים בבית. כתב אישום זה שום דבר, רבותיי. כתב אישום יכול כל פקיד מערכת המשפט לכתוב נגד כל מי שהוא רוצה על מה שהוא רוצה. זה לא בעיה. כך עשו למשל יעקב נאמן. בשביל זה צריך משפט, שופטים צריכים לשבת, יש שתי ערכאות וגם לקבוע שזה קלון. ראש הממשלה הזה זכאי כמובן לכהן. דרך אגב, העובדה שאם נתניהו אמר פעם בעבר, זה פשוט לא מעניין אותי. לא הוא קובע, דרך אגב, זה לא נתניהו. מדובר בדברים שהם בסיסיים במהות של הדמוקרטיה. אין חוק כזה בעולם. בעולם אין דבר כזה, ולכן אסור שיהיה גם בישראל. חברים, אני רוצה להודות לשניכם. אני מתאר לעצמי, על פי מה שאנחנו רואים, גם בהפגנות מול ביתה של יד בן ארי, גם בהפגנות שאנחנו רואים מול ביתה של אסתר חיות, וגם בהלך רוח שאנחנו שמים לב ברשתות החברתיות, הדבר הזה לא הולך לרדת מסדר היום. אני רוצה להודות לכם הצופים שנשארתם איתנו לאימות הזה, אבל אני מבטיח לכם שהאימות הבא אחרי הפרסומות הולך להיות מאוד מאוד מעניין. היהודים באים, האם צריך לסגור את תוכנית הטלוויזיה הזו, כיוון שהיא מבזה את הדת היהודית, או שאנחנו צריכים לתת לחופש הביטוי לפרוץ ללא גבולות. מיד נשוב אליכם. תודה רבה שחזרתם אלינו מן הפרסומות. אנחנו באימות השני להיום. היהודים באים, תוכנית הטלוויזיה שרבים טוענים שהיא מבזה את הדת היהודית וטוענים שיש צורך לסגור אותה במיידי. יותר מזה, גם תוכני הלימוד של חטיבות הביניים במדינת ישראל, כמו פרשת נוח למשל, שואבים את מקור המידע ללימודים מן התוכנית הזו שמבזה את הדת היהודית. אז בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך, עמיחי, כבוד הרב, מה שלומך? שלום. בואו ספר מעט על עצמך לצופים. קוראים לי עמיחי אליהו, אני משמש כיושב ראש איגוד רבני הקהילות, ארגון שמתעסק בעיקר עם הציבור החילוני והמסורתי במדינת ישראל. אני גם פעיל חברתי, פעיל ציבורי, יוצא לי הרבה לדבר בנושאים של זהות יהודית, ומתעסק המון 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 בנושא של זהות יהודית. אני אשמח לשמוע מבחינת השושלת שלך, כי אני מתאר לעצמי שהצופים בבית שומעים רב ושומעים אליהו, מה הקשר אולי? אז באמת אבא שלי זה הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של צפת, וסבא היה סבא זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב מרדכי אליהו. היה הרב הראשי למדינת ישראל, הוביל פה בהרבה מאוד תהליכים במדינת ישראל, ואני מנסה ללכת קצת ברוח שלהם, ברוח הגדולה שלהם. נראה שאתה הולך בצורה נכונה ברוח שלהם. אני רוצה לשאול, אתה מבוסס בדעתך לגבי הנושא שיש לנו לאימות היום? לגמרי. מצוין, אנחנו מיד נחזור אליך. שמואל, מה שלומך? בסדר גמור. קודם כל תודה שגם הגעת אלינו, בוא ספר מעט לצופים על עצמך. אוקיי, אני שמואל מוניץ, אני עיתונאי, אני חבר במערכת מוצ"ש, מוסף התרבות של מקור ראשון, וחוץ מזה אני גם משורר, עובד על ספר שירה שני. אוקיי, זה נשמע מדהים. אתה, יש לך, בוא נניח, דעה מגובשת לגבי הנושא הזה, כי מקור ראשון, עד כמה שאני זוכר, יש הרבה חבר'ה שהם דתיים, נכון? כן, וגם אני חובש כיפה, ויש לי דעה מגובשת בנושא הזה. מצוין. אז אני מזכיר לכם, הצופים בבית, או דרך האפליקציה, או דרך אתר ערוץ 20, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אז על פי חוקי הפורמט, יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, שמואל. זו המצלמה שלך, בבקשה. תוכנית סטירה מטבעה רגילה לעצבן. לעצבן וגם למתוח את הגבולות ולהגזים. היהודים באים, יורה לכל הכיוונים, היא לא עושה את זה רק נגד קודשי ישראל והדת, אלא עושה את זה גם לגבי פרות קדושות של הציבור החילוני, מבן גוריון ועד יונה וולך. אני חושב שבאופן כללי אנחנו כבר לא בימי הערוץ הראשון, שיש רק ערוץ אחד ואין עוד אפשרויות. כל אחד יכול לבחור במה הוא רוצה לצפות. מי שלא רוצה, מי שנעלב, פשוט שלא יצפה. אני חושב שהמספרים מדברים בעד עצמם. פרקי התוכנית בארבע העונות שלה צברו מיליוני צפיות במצטבר. הציבור מצביע ברגליים. ומי שלא רוצה, לא חייב לצפות. כלומר, אתה אומר במילים פשוטות, חופש הביטוי, מי שלא רוצה שלא יצפה. אני מיד אשאל את השאלות, ויש לי מספר שאלות, אבל קודם לכן אני רוצה לעבור לכבוד הרב, עמיחי. אותו תרגיל, 90 שניות להציג את עמדתך לצופים בבית. זו המצלמה שלך, בבקשה. אני רוצה לשאול את הצופים בבית, מי צוחק מאונס של אישה? את מי זה מצחיק? מי צוחק מרצח של בן אדם? איך זה יכול להיות שבמדינת ישראל, תחת תקציב ממשלתי, תקציב שכולנו משלמים, מדינת ישראל מפרסמת סרטונים מעוותים כאלה, ומכספי המיסים של כולנו. אני מדבר פה על הזניה של ערכים בצורה שיטתית. אני מזכיר שב-2019
כל המדינה געשה, כשאמנון אברמוביץ' זלזלו בו. אני מזכיר שב-2010, כשפיני כהן זרק נעל על שופטת, הוא נכנס לכלא לשלוש שנים. הסיפור הזה לא יכול להיות, שכשמבזים ערכים של יהדות, המדינה שותקת, וכשמבזים את הערכים של השמאל, כל המערכת המשפט עומדת על הרגליים. אומר דבר שאני מניח שרבים מן הצופים יסכימו, שבמדינת היהודים לא מבזים את הדת היהודית, וכל שכן לא מבזים אותה בצורה שמשלם המיסים, משלם על מנת לבזות את הדת. אני מבין נכון? אמרת במדויק את מה שאני רוצה לומר. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. יש עכשיו את הדברים שאומר חברנו כאן שמואל, מי שלא רוצה, שלא יצפה. מה יש לך לומר על זה? קודם כל, בוא נתחיל מעניין של התוכן. כשאתה מדבר על התוכן, ראינו שבמדינת ישראל יש חוק העונשין קובע שמי שפוגע ברגשות של ציבור צריך להיכנס לכלא, ומדינת ישראל עשתה את זה לא פעם אחת אלא מספר פעמים, הכניסה לכלא, כמובן שכולם מהצד או הימני או היהודי של המפה הפוליטית. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו מדברים כאן על מימון ציבורי של כמעט 800 מיליון שקל בשנה שיורד מהכיס שלנו לסיפור הזה. אני בכלל חושב שלא צריך תאגיד שידור ציבורי. לא ייתכן שיהיה תאגיד שימומן מכספי אבל אם יש תאגיד שידור ציבורי, שיהיה מאוזן, שישקף את הדעות של הציבור בישראל, וזה אומר שיהיו מספיק מגישים מסורתיים, שיהיה מספיק תוכן מסורתי ויהודי. היום זה לא מתקיים. 90% מהתוכן שיש בציבור בתאגיד השידור הציבורי, על פי מחקר שעשו בהידברות, הוא תוכן אוטו-אנטישמי במקרים מסוימים. שנאת יהדות, בוז ליהדות, זלזול. אתם רוצים לזלזל? אני רוצה לראות אתכם מזלזלים ביצחק רבין. אני רוצה לראות אתכם מצוחקים על רצח של יצחק רבין, על רצח של, על, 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 רוצה לראות אתכם מזלזלים בבית המשפט העליון. זה לא חוכמה לצחוק על חלשים. תצחקו על עצמכם. אתם רוצים לצחוק? תצחקו על עצמכם. אז הדברים האלה, כמו שהתחלת, הם מאוד, מאוד, מאוד ברורים. אני אשמח לשאול את מואל, האם אתה לא חושב ש... תוכנית שמבזה את הדת היהודית, לא משנה אם היא הומוריסטית, וכמו שאמר חברנו עמיחי, מדובר שם גם על אונס ועל רצח ועל דברים מזוויים, אתה חושב שבחטיבות הביניים במדינת היהודים זה צריך להיות מקור הלימוד? קודם כל אני רוצה להגיב לכם הדברים שהרב עמיחי אמר פה. אני לא חושב שיש בסדרה, בתוכנית הזו, מערכונים שצוחקים על רצח או על אונס, אלא בדיוק להפך, אלא מערכונים ש... באים ללעוג על תרבות האונס. יש את המערכון שבו משה מצווה על בני ישראל לא לאנוס. כמובן שזה לא מערכון שבא להכשיר אונס, זה מערכון שבא לצחוק על נורמות מעוותות. זאת אומרת, אסתר המלכה עברה אונס. אסתר המלכה עברה אונס על ידי אחשוורוש. במשך, יש שם כמה תוכניות שהם פשוט לוקחים אישה שעברה אונס, אנחנו יודעים, כתוב, תילקח אסתר, היא נלקחה בעל כוחה, והם הופכים אותה, סליחה, אני לא אגיד את המילה, הם הופכים אותה לפרוצה, ואתה אומר, ריבונו של עולם, את מי זה מצחיק? תגידו, מה זה ילדים בכיתה, באיזה גיל מצחיק הדברים האלה? אתה ראית את המערכון עד הסוף? אני ראיתי את המערכון. לא, כי אני רוצה להגיד. חברים, אני רק רוצה להזכיר לכם שזמננו קצוב, את האימות שלכם ממש עוד מספר רגעים יהיה. אני אשמח שאתה תתייחס לשאלה ששאלתי. האם אתה חושב שחומרי הלימוד בחטיבות הביניים ששואבים לפרשת נוח, למשל, את מקור הלימוד מתוכנית שמדברת על אונס ועל רצח ומבזת הדת היהודית זה דבר תקין? זו השאלה שלי. צריך להפריד. לא כל מערכון של היהודים באים הייתי מכניס לחומרי הלימוד. המערכונים שנכנסו אלה מערכונים שלא מבזים את הדת, למערכונים שמציגים את הדברים בצורה סבירה, מערכונים מצחיקים, הומוריסטיים. אתה חושב שאם עכשיו הייתה תוכנית... לא המערכונים השנויים במחלוקת שעליהם הדיון. אתה חושב שאם הייתה תוכנית, למשל, הערבים באים והיו מבזים את מוחמד, אתה חושב שהדבר הזה היה עובר בצורה תקינה במדינת היהודים? אני אומר, בוא לא נלמד מהמוסלמים הפונדמנטליסטים איך להגיב על הומור. לא, אני שואל מה דעתך. אחרת נגיע למקומות לא טובים. האם אתה חושב שדבר כזה היה מתקבל בתאגיד שידור הציבורי? אני חושב שלא, ויש לזה סיבה. אחת הסיבות הן שהיוצרים בראש ובראשונה הם יהודים, והם צוחקים על העולם התרבותי שלהם. על העם שלהם? חוץ מזה, על הדת שלהם? חלק גדול מהצופים הם יהודים, וזה מה שהם רוצים לראות. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שאתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע, דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך האתר, מספר דקות אני יוצא מהפריים, רק בלי מכות. לא יהיה מכות, הכל באהבה. דיברת על רבין, יש מערכונים על רבין, על רבין ועל פרס, כן. וצוחקים על רבין ו... המערכונים האלה מעודנים מאוד, כשהם מבקרים את מערכת המשפט הישראלית, הם מאוד מעודנים, הם לא עושים צחוק כמו שאתה מתאר, הם בוודאי לא לוקחים את הלוחות, את שני הלוחות הברית, כמו שמשה רבנו עשה, ודופק אותם למישהו בראש, ואני אומר, אתם מסתכלים אחרי זה על החינוך, אתם מסתכלים על האונס שהיה עכשיו באילת, מה אתם מצפים? אם זה התוכנית, אם זה המודל... לא, אל תקשור את זה לאונס עכשיו. אני קושר את זה ממש, כי זה המודל שלהם. המודל שלהם
כן, זה לקחת לא רק גיבורי תרבות מהציבור היהודי, הם לקחו את אסתר גיבורה שהצילה טייס ממסוק, והפכו אותה לפרוצה, והפכו את הטייס לאדם פרוץ. ואני אומר, ריבונו שלום, את זה אנחנו צריכים לממן? עכשיו אני רוצה לענות לעוד טענה אחת שאתה אמרת. אתה אמרת זה שלהם. אני אומר, אחי היקר, אם אח שלי או אח שלך יצחק על אמא שלך ויבזה אותה, אני לא רוצה להגיד שהוא יהפוך אותה למה שהם עשו שם. אנחנו צוחקים על אמא בשולחן שבת כל הזמן. אני רק רוצה להגיד לך. תהפכו אותה לפרוצה? על מה אתה מדבר? לא, זה לא, אבל... אבל זה מה שהם עושים. אז אל תגיד לי שזה בגלל... אבל זה גם לא מה שהם עושים. אבל אל תגיד לי שבגלל שזה שלהם מותר להפוך אותה לפרוצה, מותר להם לקחת את הבבא סאלי ולצחוק עליו, ומותר להם לקחת... אני חושב שיש משהו שאתה ודוברים אחרים שהיו במחאה פספסתם. שזה הסאבטקסט. בהרבה מקומות, ברוב המקרים לדעתי, ברוב המערכונים של היהודים באים על התנ״ך, הם בסך הכל משתמשים בתנ״ך כדי לומר משהו על המציאות העכשווית שלנו היום. כך למשל במערכונים שבני ישראל מתלוננים בפני משה, זה בסך הכל מראה לישראלים הקנטרנים והחכמולוגים שמתלוננים על כל דבר בימינו. אני לא חושב שזה בא לצחוק על משה. אתה יודע שיש... לא, גם במקרה של אסתר. ובוא נדבר שנייה על המערכון על אסתר. לא, אבל בוא נמחקו... יש איזה שיר שקראו לו שיר אפריך, שמחקו משם את המילה אפריך. היום לא קוראים לשחורים ניגר. העולם הולך למקום של פוליטיקה. נכון, גם הפרוגרסיבים מסרסים את ההומור. אני לא רוצה להגיע לשם, אני לא רוצה להיות שם. וכשאתה מסתכל על מה שקורה היום, אני אומר, אחי יקר, תזכור משהו אחד. במדינת ישראל, לקחו חבדניק שהניח תפילין עם דוכן כזה, ונתנו לו כנס. לקחו אומן בשל יובל המבולבל שאמר שמה ישראל, ואמרו לו זה הדתה. לקחו, יש פה מלחמה נגד תוכן יהודי, בטח אם הוא מגיע בתוך מערכת השידור. היה אפילו כתבה בעיתון הארץ הזה שמישהו אמר ברוך השם בתוכנית של כאן. ואתה אומר ריבונו שלך. אבל אתה בורח לנושאים אני אחרים. אני לא בורח, אני אומר יש פה ניסיון להכתיב פה דעות לציבור, והבעיה היא לא אצלי כי הילד שלי לא רואה טלוויזיה. הבעיה היא הציבור המסורתי, דיברתי פה עם הרבה מאוד אנשים חילונים, אני מדבר גם עם אנשים חילונים בתל אביב, והם אומרים לי, אתם נלחמים את המלחמה שלנו, אתם בזה שאתם נאבקים בתוכנית הזו, כשהילד שלי לא יודע מה זה קריאת שמה, ושהוא רואה את משה רבנו רוצח, זה מה שהוא נכנס לו בראש. כשאתם נלחמים ביהודים באים, אתם נלחמים את המלחמה שלנו, ואני חושב שכולנו צריכים להילחם את המלחמה של הציבור המסורתי, והציבור החילוני, אני לא מדבר על המיליה המאוד מצומצם של מרץ, שמכתיב פה את הדעות במדינת ישראל, שחושב שהוא קובע פה את הכל, אלא אני מדבר על רוב הציבור בישראל. אתה יודע מה היה הפאנץ' של המערכון על אסתר המלכה שמציג אותה לכאורה כזונה? בסוף, כל המערכון הזה, כל המערכון הזה נועד כדי לצחוק, ללעוג לנורמת הלבוש, נורמת הלבוש החשופה. זה הפרשנות שלך. לא, זה הפאנץ' של המערכון, שתלמידות תיכון חילוניות. זה מסר שגם שמרנים כמוך יכולים להזדהות איתו. זה הפרשנות שלך. לא, זה לא פרשנות שלי, זה נמצא שם במערכון. בסוף, היהודים באים, משתמשים... לקחת איזה נקודת אור אחת. לא, הם משתמשים בסיפורי התנ״ך כדי לומר משהו על המציאות העכשווית שלנו היום. זה מה שתוכנית סאטירה עושה בדרך כלל. ואני מסכים איתך, גם לי לפעמים יש קטעים כמו על אברהם אבינו ועל אליהו, לפעמים יש קטעים שגם אני מרגיש אי נוחות שאני צופה בהם, או אי נעימות קלה. אני לא ראיתי את זה, אבל אם לך זה גרם אי נעימות. כן, אבל... תחשוב מה קורה לבחור בתל אביב, בחור שלא נפגש עם התוכן הזה, בחור שעכשיו נפגש איתו בתוך מערכת החינוך. אבל השידור הציבורי לא חייב להיות, לא כל תוכן בשידור הציבורי חייב להיות בקונצנזוס. אז אל תממן אותו. אפשר? סגור את התאגיד לשידור הציבורי. אל תיקח מהכיס שלי 700 מיליון שקל. אם כל תוכן שנמצא בשידור הציבורי יעבור משאל עם ויצטרך להיות בקונצנזוס, זה יהיה ערוץ מסורס. מעולה. זה יהיה ערוץ שאין לו שום כוח ליצור יצירה מקורית. אני מסכים איתך. אז לכן אני מציע, בואו נסגור את תאגיד השידור הציבורי. ויש פה שוק חופשי. מה שרץ... זה כבר דיון אחר, אני חושב... לא יכול להיות שיקחו 800 אלף שקל. אני חושב... לא ייתנו לי ללמד יהדות בטלוויזיה. לא ייתנו לי להכניס תכנים של יהדות בטלוויזיה, וילכו וישפילו אותי ואת כל מה שקדוש לי בטלוויזיה. דיברת דווקא על התאגיד. אני חושב שמכל ערוצי התקשורת היום שיש בישראל, הוא הכי מגוון מבחינת ההרכב האנושי שלו, וגם מבחינת הרכב התכנים. אני לא יודע מאיפה הנתונים של ערוץ הידברות.
10% ביחס ל-99% בערוצים אחרים, אני חושב שזה בהחלט מכובד, ועם כל זה אני אומר לך, כשיש תוכנית כזאת שלא הצליחה לקבל מימון מערוץ 12, ולא הצליחה לקבל מימון מערוץ 13, ואף אחד לא רצה אותה, ולוקחים את הכסף שלי, ואחרי זה... אבל תסתכל על נתוני הצפיות ביוטיוב. אתה יודע, היה לכם 1,500 אנשים באו להפגנה שאתה השתתפת בה. לכל פרק של היהודים באים יש פי 100 צפיות לפחות. חברים, אני רוצה לעצור כאן במספר הצפיות, כי אני מקווה שלנו יש גם הרבה צפיות על פי התוצאות וההצבעות שאתם בבית מצביעים. יש דקה נוספת שאנחנו נותנים לכל אחד מן הצדדים, חצי דקה לכל אחד מן הצדדים, להגיד את המסר סיכום. נתחיל איתך, זו המצלמה שלך, בבקשה. אין דבר שכותבי סאטירה שואפים אליו יותר מאשר להיות חתרנים, בועטים ומעצבנים. ההפגנות שנעשו נגד היהודים באים רק ימצבו אותה בעוד 20 שנה כתוכנית עם הילה נוסטלגית שהצליחה להוציא 1,500 איש לרחובות. ואני חושב שבאופן כללי צריך לקחת בפרופורציות תכנים שהם קשורים להומור. ומי שהאמונה שלו מספיק חזקה או מספיק איתנה, לא מתערער ולא נפגד עם קיי נשמתו מתוכנית סאטירה. אוקיי, תודה לך על מסר הסיכום. רק חשוב לי להגיד שיש רבים שלא מחוברים לדעת, וכשזה מקור הלימוד בעצם שלהם לדעת, העיוות שנעשה להם לגבי הדת היהודית הוא לדעתי, לעניות דעתי, הוא מאוד גדול, אבל זו רק דעתי שאני לא נוהג להביע אותה בדרך כלל כאן. 30 שניות, אותו דבר, כבוד הרב, בבקשה. כשמסתכלים על הפגיעה וההיעלבות של יוצרי התוכנית, אפילו מאברי גלעד, אתה מבין שהסאטירה היא מופנית לכיוון אחד ומסוים, כנגד יהדות, כנגד הזהות היהודית של מדינת ישראל. אם אתם מסתכלים ועוקבים על הציבור בישראל, רוב הציבור בישראל הוא ציבור מסורתי, יש לו כבוד למסורת, יש לו כבוד לתורה. מה שעושים יוצרי התוכנית הזאת במכוון, הם הולכים ודורסים אותו והולכים ופוגעים בו. הם לא יסכימו שיפגעו בהם, הם מסכימים שיפגעו רק בתחומים מאוד מסוימים. תודה רבה לך, כבוד הרב. אני רוצה להודות לשניכם, רבותיי, שהגעתם לכאן. אתם שניכם אנשים יראי שמיים, ככה שהעימות הזה הופך להרבה יותר ספייסי ומעניין. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש לנו עימות אחד אחרון להיום. רן קרמי בוזגלו מגיע אלינו. האם ההפגנות שעושים נגד ראש הממשלה, אם זה בבלפור או אם זה בגשרים, חצו את הקווים האדומים? יישארו איתנו, אנחנו מיד נחזור. תודה שחזרתם אלינו מן הפרסומות. אנחנו בעימות האחרון להיום, והולך להיות מאוד מאוד מעניין. האם ההפגנות נגד ראש הממשלה חצו את הגבולות האדומים? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, רן, מה שלומך? בסדר גמור, שלום לכולכם. אני לא מתאר לעצמי שיש מישהו שלא מכיר אותך, אבל בואו ספר בכל זאת ככה לצופים. אני מוזיקאי שמקדיש המון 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 זמן למאבקים, לפעילות חברתית, פוליטית, הכל כמובן בהתנדבות, במימון עצמי, וגם על חשבון פרנסתי, כמו שהבחור הזה עכשיו שלף אותי מהעבודה, ונבוא איתו חשבון על זה. אני נושא עמי מחויבות עמוקה, בראש וראשונה למדינה, למנהיג הנבחר תרתי משמע, אבל גם לדמוקרטיה, שהיא מבחינתי הליבה של עצם קיומה של מדינת ישראל. אז אני מתאר לעצמי שאתה מאוד מגובש בדעתך. אנחנו נעבור כמובן עכשיו למתמודד השני. אודי, מה שלומך? מדהים. אתה היית אצלנו בעבר גם בתוכנית, בוא ספר לצופים שטרם זכו להכיר אותך מעט על עצמך. אני אודי פלג, אני ירושלמי, סטודנט באוניברסיטה העברית למדעי המדינה ויחסים בינלאומיים, יורת המרץ באוניברסיטה בזמני הפנוי, פעיל חברתי, פוליטי. ומבחינת העמדה שלך, אתה מגובש בדעתך? מגובש. זה מצוין, כי הולך להיות לנו חריף. לכם הצופים בבית, אני מזכיר, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר. אז על פי חוקי הפורמט, יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים. נתחיל איתך, אודי, זו המצלמה שלך, בבקשה. ככה. כל הפגנה במדינה דמוקרטית, וכמה שאני יודע, מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, ואני בטוח שעל זה גם אני וגם רן נסכים. מותר להפגין על כל נושא בעולם, כל זמן שזה לא מידרדר לאלימות כלפי אף אחד אחר. כלומר, כל זמן שההפגנה הזאת, גם אם 150 אנשים שמגיעים לתמוך בראש הממשלה, וגם אם זה 50,000 אנשים שבאים להתנגד לראש הממשלה ולמדיניות שלו, ההפגנה היא לגיטימית, היא חוקית, וצריכים לאפשר אותה ולתת לאנשים לעבוד שם. מי שמנסה למנוע מאנשים להפגין, מי ששולח לשם קבוצות מסוימות כדי שיפריעו למפגינים, כדי שיפגעו בהם בחוץ או בדרך אל ההפגנה, או
חס וחלילה משדל את המשטרה לעשות פעולות נגד המפגינים בתוך ההפגנה, הוא זה שמסכן את הדמוקרטיה, הוא זה שבעצם הופך את המצב ללא לגיטימי. זכותם של אנשים לדרוש שהמצב ישתפר. הממשלה הזאת מזניחה אותנו גם ברמה הבריאותית, גם בצורה הכלכלית. אין ביטחון, תוקפים אותנו עכשיו גם בצפון, גם בדרום, אף אחד לא עושה עם זה שום דבר. הסיבה היחידה שממשלת ישראל עדיין קיימת ועובדת, זה בשביל לסייע לבן אדם אחד, לשפר עמדות לקראת בית משפט שיתחיל עוד חודשיים. אוקיי, אז הדברים ברורים, אתה אומר זכות ההפגנה, אני חושב שגם רן לא יחלוק עליך לגבי זכות ההפגנה, השאלה לגבי הגבולות האדומים, אנחנו מיד ניגע בזה. רן, אני חוזר אליך, 90 שניות, זמן מסך שלך, בבקשה. למה שבאמת קורה בהתפרעויות האלימות של השמאל החתרני, אתם נחשפים אך ורק בזכות הרשתות החברתיות, כי הרי התקשורת המגויסת לא תראה לכם, וערוץ 2, ערוץ 20, מנוע, כי הוא כלי תקשורת מהוגן. אבל מה שקורה שם, רבותיי, זה סדום ועמורה, גרסה עכשווית, התערטלות וחשיפת איברים וצנאים לעיני זעתותים, התבזות, ביזוי סמלי מורשת תרבות, אלימות, גם כלפי השוטרים וגם כלפי עוברי אורח תמימים. ואני מדבר כמובן על ההטרדה המינית הבוטה, ועוד נרחיב על זה, כלפי רעיית ראש הממשלה. רבותיי, מאחורי ההתפרעויות האנרכיה מסתתר דבר נכון שיזידי יודע בו. המטרה היא להסיר את המכשול האחרון בין השמאל החתרני לבין המזימה שלו למחוק את זהותה הלאומית של המדינה, והוא נתניהו. נתניהו היום הוא המכשול האחרון, ואנחנו עושים הכל כדי שלא יגיע למצב שהם מייחלים, שיגיד איני יכול עוד. רבותיי, תזכרו, זו עוד מניפולציה של השמאל החתרני שבבסיסה אי הסכמה עם רצון הבוחר. הם ממלאים את פיהם בערכים נשגבים של דמוקרטיה, אבל מנסים לכפות עלינו שלטון שאיננו רוצים בו. אוקיי, הדברים האלה מאוד ברורים. אתה אומר, המחסום שבעצם מונע מהשמאל לקחת את השלטון זה ראש הממשלה, ולכן הם בעצם חוצים את כל הגבולות, אם אני מבין נכון. לא רק זה, גם המניפולציה של בן אדם שעסוק בפלילים לא יכול לנהל את המדינה. כמו שביבי אמר. בן אדם שמגיע להישגים מדהימים, שמגיע להסכם שלום, מפורר את החזית האסלאמית, מצליח לעצור את תוכנית הגרעין ואת ההשתלטות האיראנית, לא יכול להיות על סף... איך זה יכול להיות? זה פשוט לא נכון בשום צורה מה שאני אמר פה עכשיו. אני רק רוצה לשאול שאלה פשוטה. אומר חברנו כאן, אודי, זכות המחאה, אנחנו רוצים למחות, אנחנו רוצים להפגין, מה יש לך לומר לו? הזכות למחות, כמו גם בדמוקרטיה, זכות הביטוי, כל עוד אתה לא פוגע באחרים. מה אנחנו רואים? ביום חמישי עמדנו שם, נדמה לי שגם אתה היית איתנו. עמדנו בסדר מופתי. שרנו, זה היה קריאת שמע. ב-9:55 עלתה משטרת מנדלבליט וקראה את החוטים באמצע תפילה. חשוב לציין לצופים בבית שלא נחשפו בשעה 9:30 באמצע תפילת שמע ישראל. השוטרים הגיעו ועצרו את ההפגנה מאחר ובג"ץ הגיע להחלטה. ונתנו לכם 25 דקות אקסטרה. בג"ץ הגיע להחלטה שיש להפסיק את ההגברה בשעה 9:30. אתם הצופים בבית היחידים שתחליטו אם התפילה הייתה נמשכת עוד דקה אחת, אם זה היה מפריע כל כך למישהו. ועכשיו נעבור לזכות חופש הבעת הדעה של השמאל החתרני. עד השעות הקטנות של הבוקר, סדום ועמורה, אני לא מדבר על הביזוי, על הרע שהם עושים, הם מטילים את הצרכים שלהם בחצרות. זה גם שקר. מכילה. עכשיו, פשוט מילה אחרונה. שקרים אתמול, רגע, על גבי שקרים. אתמול עצרו... יש מילה אחת אמת שאתה יכול תוכל, להגיד בטח, לי? בטח, אתה תוכל לדבר. מילה אחת אמת. אמש... דיווחו שעצרו 30 מתפרעים אלימים של השמאל החתרני. 40. נשברת סלע גם לשוטר. 40. כן, מעניין אם הם עדיין עצורים, או שכבר תתי האלופים, האלופים והגנרלים והאדמירלים רצו לשחרר את המתפרעים. אז אני אשמח לשמוע גם את דעתו של אודי, את התגובה שלו, בבקשה. דבר ראשון, אין פה אף מילה אמת. ראש הממשלה שלנו, לצערי, הוא נכשל גם מול איראן, כלומר, איראן הרבה יותר קרובה היום להשיג פצצות גרעיניות, היא הרבה יותר קרובה לגבול שלנו היום מאי פעם. זה כישלון הכי חמור. הוא לא ויתר, הוא לא מוסס פה שום חלום של השמאל, של שטחים תמורת שלום, להפך, הוא רק ינציח אותו, הוא ויתר על הסיפוח, הוא ויתר על יתרון... אבל חשוב שנשאר בנושא, הפגנות חצות הגבול. לא, אני חשוב לי להגיד, כי היו פה דברים... למה? דברים טובים. לא נכונים שנאמרו. אני אעצור כאן, אני אזכיר לכם הצופים בבית, שרק אתם קובעים ובוחרים מי מנצח. אני אצא מהפריים, ואני אשאיר אתכם להתגושש, ונראה, אני חושב שיהיה מעניין. הסיפור הזה של ראש ממשלה מוצלח, שהצליח נגד כל הסיכויים לעשות פה משהו מול האיראנים ומול הערבים, זה פשוט לא נכון. הוא הביא הסכם שלום, אלק שלום, כי אף אחד אחר לא קורא לזה הסכם שלום חוץ ממנו. כלומר, האמירתים אומרים הסכם נורמליזציה, האמריקאים אומרים הסכם נורמליזציה, בנימין נתניהו, הסכם שלום, אני תרשה לי לזלזל. מה שאנשים שאנחנו יוצאים... 3 פעמים בשבוע לבלפור, 3 פעמים בשבוע אנחנו מגיעים לבלפור להגיד, אנחנו רוצים שינוי כיוון. עכשיו אני אענה לך, זה אמור להיות דיאלוג, לא מונולוג.
שימו לב, בעצם מה שהבחור הצעיר והראות, אתה בסדר גמור, הוא מדבר אפילו בעברית יפה, עושה ומחזק את טענותיי. מה אומר הבחור הצעיר? הוא אומר, הוא לא עשה שלום, הוא לא זה והוא לא זה, אז ניתן לציבור להכריע. הרי מה עושה השמאל החתרני? השמאל החתרני באותה יוהרה, עזות מצח, אתם ילידים, אנחנו נחליט עבורכם. אני מזכיר לכם... אף אחד לא אומר כזה דבר. אני מזכיר לכם את דבריו של יצחק בן אהרון. זה פשוט שקרים. שהשמאל נחל מפלה נחרצת בבחירות 77. מה אמר השמאל החתרני? אם זה רצון העם, אם זה רצון העם, נחליף את העם. אז זהו שלא. לכו תתמודדו בקלפי. מתמודדים בקלפי, ומותר לנו גם להתמודד ברחובות. מזכיר לך שגם את גולדה מאיר העיפו ברחובות. גם את גולדה מאיר וגם את בגין העיפו ברחובות. תפסיק לשקר, תפסיק להסית, תפסיק להגיד שטויות. שים לב, גם תפסיק להגיד שטויות. זה פשוט לא נכון. אני לא אמרתי שאתה משקר. אבל אתה, כי אני לא משקר. אתה לא משקר. אז אני רוצה להגיד לך, ועכשיו נראה את השמאל הבזוי. בזוי, מילים נהדרות. כל המדינה מזועזעת מהעונש שהיה באילת. בבקשה, איפה החדר האקוטי? למה בנימין נתניהו לא מקים חדר אקוטי באילת? למה הוא ויתר על זה לפני חודשיים? למה לפני שלושה חודשים הייתה אפשרות להקים חדר אקוטי? אני לא יודע אם הוא אפילו יודע מה זה חדר אקוטי. אף אחד לא הקים חדר אקוטי בדרום, בפריפריה, מזניחים אותנו. פשוט לא דואגים לנו. אני מישיר מבט לאותם צבועי שמאל חתרני, לאותם ארגוני נשים, לתמר זנדברג. אני מישיר מבט למירב מיכאלי. אני מישיר מבט לתוכניות התחקירים. איפה הייתם אז כששפכו את דמה לשר, של שר נתניהו והתעללו לא במינית? מי התעלל במינית? היחיד שיכול להתעלל במינית זה ראש הממשלה. אם היא עברה התעללות מינית, כדאי שהיא תבוא להתלונן. שלמעלה התנוססו עברי מין, שנשים התערטלו, ביזו, השתינו מהמקפצה. אתם שותפות לפשע הנורא. חוץ מממשלת וזה ישראל, מה שקורה בהפגנות השמאל. דבר. אף אחד לא משתין פה מהמקפצה, חוץ מממשלת ישראל שצריכה אתמול כבר ללכת הביתה. אף אחד לא מעוניין בממשלה הזאת, לא גם לא החברים. לא אתה תקבע, העם יקבע, וכמו שנראה, העם לא בז לכם. עכשיו העם בז אגיד לכם. ההוכחה היא שלהפגנה שלנו מגיעים 50-60 אלף איש, להפגנה שלכם 100-150 איש. ואני אגיד לך למה גם, זה טוב מאוד שאלת את הנקודה. אני טוען הרי שהשמאל הוא לא רק מנגנון מיומן ומשומן, הוא גם ממומן, ואנחנו שומעים, יש זה למה נשפחו כל כך הרבה מאות אלפי שקלים כספי ציבור על הפגנת ימין שנכשלה? לא, כי אצלנו הכל מדם לבנו ובהתעדפות. מה הקשר? אני ממומן, ההפגנות שלכם עם במות ועם תגברה ובלגן. בוא ננתץ אחת ולתמיד את השקר הגדול. יש לנו עדויות של פעילי השמאל, של אייבי בנימין, שמודל לא רק שההפגנות ממומנות, אלא שיש לנו, יש שם מקבלי משכורות. מי שמובילה את... מי מקבל משכורת בהפגנה? תגיד לי שם אחד של בן אדם שמקבל משכורת. אני עונה. יש אחת בשם מיכל לב-ארי, שהיא לדעתי, מיכל לב-ארי נדמה לי קורא לה, משהו כזה, היא לדעתי ממובילת הפרובוקציות. אם אתה לא יודע את השם, כנראה שזה לא אמיתי. ליאת בן-ארי, איך קוראים? ליאת בן-ארי לא חברה אורלי בהפגנה. לב, אורלי בר-לב. אורלי בר-לב. לא משנה, זה אותם שמות בפרצופים שמקבלת שונים. תרומות. מה היא עושה? היא מקבלת משכורת, היא מגייסת ותתבעי אותי ואני רואה. 75 אלף שקל מדי חודש בהוראות קבע. היא פנויה היא כל כולה לאנדרלמות. היא מק שימו לב, מה שקורה בבלפור, מבהירים אש בחוצות הבירה, בחוצות תל אביב. זה לא קורה. זורים אנרכיה, אבל שימו לב למשהו מעניין. זה לא עובד על העם. למה? כי העם קלט את הגועל. רוב העם הרי מואס. רוב העם נגעל מהגילויים של הגילוי הרעיות. אולי גם את זה יש שם. אנשים מסוממים, אנחנו רואים אותם מתגלגלים. את העיניים שלהם ישולים בגודל של כתורשל. רבותיי, כל מי שהמדינה חשובה לו חייב זה להסתייג ביזיון, מהפריצות ממה שקורה זה שם. זה פשוט בקשה. ביזיון ש... סליחה, לא בא לי לפגוע בכבודך, אבל זה פשוט בושה אתה בעיניי. אתה לא יכול לפגוע בכבודי. אז בוא ננסה. השמאל מנסה לפגוע בכבודי, מנסה לפגוע בפרנסתי, ולא מצליח. זה פשוט בושה שבן אדם כמוך מקבל במה, ולא מצליח. להגיד דברים לא רק מקבל נגד במה, המפגינים, שהם מוביל, צריכים להיות מוביל, קדושים מוביל בין דעה. האנשים בארץ. מה זה מקדושים? המפגינים בבלפור צריכים להיות קדושים, ומגינים על המדינה הזאת מפני מדיניות איומה שמפקירה אותנו בדרום. אולי אתה נהנה לשרוף באנשים בדרום, אבל האנשים שהגיעו לשפט. לא נהנים מזה בוא תסיים ואז אני אגיד לך על הקדושים. אתה אולי נהנה מזה ששדות נשרפים בדרום, אתה אפילו הצטרפת לזה פעם אחת. הנה. אנחנו לא אוהבים את זה ששורפים לנו שדות. ו... מה אתה רוצה להגיד? רגע, נתפוס לך. הנה, תראו את הדמה. הרי מה הוא רומז שאני שרפתי אתה שדה? אתה שרפת שדות יופי, או לא שרפת שדות? עכשיו תראו איך השמאל עובד. אתה שרפת או לא שרפת? אני שמח כי זה המהות, זה המניפולציה. הרי מה השמאל עושה? היו שתי
שני ישויות מפוקפקות שאמרו שאם חוזרים על שקר מספיק פעמים הוא הופך לאמת. זה אתם. אחד אנחנו. מהם היה לנין והשני היה היטלר, לא היטלר גבלס. עכשיו, מה הם אומרים אז פה? לא, אז אני קומוניסט או נאצי, אני לא מצליח להבין עכשיו. כי אני אענה לטיעון המגוחך. אני קומוניסט או נאצי. הם אומרים שאני שרפתי שדה. עכשיו, מה השמאל עושה? זה ברור לכולם, היה סרט איתולי. שרפת או לא שרפת? תקשיב, אני עונה, לא שרפנו שדה. לא שרפת שדה? לא הפרחת בלון תבירה לעזה שנחת בשדה בסדרות? אם תגיד את זה גם נתבע אותך ונוסיף עוד 80,000 שקל לתביעה דיבה. אז אני עונה, ולא תפריע לי עכשיו. שימו לב לשקר של השמאל החתרני. במסגרת סרטון ניטולי, הפרחנו אפיפון, זלגו טיפות סולר על שדה קוצים ונשרפים. אבל השמאל, זה אתם, תסתכל לי בעיניים. אז נשרף או לא נשרף שדה מאפיפון? לא נשרף שדה. לא נשרף שדה? לא, ותחזור לך. הוא לא עלה באש? לא עלה באש. אני מכיר סרטון שהוא עלה באש השדה. תראה לי סרטון ואני אומר לך, אם לא תחזור בך כאן, אני גם אתבע אותך ואני אצליח. סבבה. למה אני אומר לך לא נשרף שדה? עכשיו, מה השמאל? למה העם כל כך סולד מהשמאל? בינתיים השמאל הביא רוב בבחירות שלוש פעמים, 62, 58. הם אומרים שהחרדים הביאו את הקורונה. הם אומרים אף אחד לא אומר את זה על החרדים. תפסיק להסית, תפסיק להוציא רפש מהפה שלך. והם גם נותנים היתר לטרוריסטים לפגוע במתיישבים. והם גם שמחים לעת שרה. הרי הם מחליפים קריצות על שרה. נכון, אני מחליף קריצות על שרה. אני לא הייתי השבוע בשלוש הפגנות. העם מואס בכם, העם בז לכם. העם הצביע לנו שלוש פעמים, 62, 58. אתה לא יכול להתמודד עם זה. אף אחד לא הצביע 62-58. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. אתה, אם אני לא טועה, יושב ראש מרץ באוניברסיטה. חד משמעית. שתבינו מי זה מרץ. מרץ זה ראש הנחש, זה המטריה של כל הארגונים, של שוברים שתיקה, של בצלם, אלה שרודפים חיילים. הלוואי שמרץ הייתה חשובה כמו שהפכת אותה. שימו לב, מרץ היא גם תופעת טבע. אתם יודעים למה? כי מי שאני זוכר מעצמי, אני פעיל פוליטי קרוב ל-40 שנה, הם מתאגדים ומשקלם הסגולי יורד. פעם היה רץ, התחברו לשינוי למפם, ירדו. עכשיו הם התחברו עם זה שראה בנו נאצים, והם ירדו בנו. חברים, חברים, אני חייב לעצור את שניכם, למרות שזה עימות מאוד מאוד מעניין, אבל זמננו מאוד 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 קצוב. זה השמאל. הצופים בבית, אני אומר לכם שלדעתי, זה העימות הכי טוב שהיה לנו. אני גם הגנתי על המדינה בגופים. יש לכל אחד 30 שניות, תחילות סיכום. אני אשמח שאנחנו מעט נרגיע, מעט, בדרך כלל אני אוהב דווקא להלהיט את הרוחות, אבל הן מאוד לא עטות כאן. 30 שניות, מסר סיום של כל אחד, מה הוא רוצה להעביר לצופים בבית, נתחיל איתך בבקשה, זו המצלמה שלך. ההפגנות בבלפור הן הדבר הכי חשוב שקורה היום במדינת ישראל. מדינת ישראל הולכת למקום שבו אנחנו לא יכולים להתמודד עם המשבר הבריאותי, לא עם המשבר הכלכלי ולא עם המשבר הביטחוני. כל שבוע, שלוש פעמים בשבוע, תגיעו חמישי, שישי, שבת, באלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, ונעיף מפה את השלטון המושחת הזה. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים, אני רוצה לעבור אליך רן, 30 שניות, בבקשה. שימו לב, ראיתם כאן תצוגת תכלית של השמאל בשפל המדרגה. הבן אדם שקרא לי שקרן, מטיח האשמות, אומר שאני שרפתי שדה, אני, שאני נפצעתי אנושות בצבא והמשכתי לשרת בהתנדבות. תזכרו דבר אחד, מאחורי המזימה של השמאל עומדת מטרה אחת, למחוק את זהותה הלאומית של המדינה בשלב הראשון, בשלב השני, להקים כאן את מדינת כל אזרחיה, ובסוף להקים מדינת טרור תחת מדינת ישראל. אל תמתו במלחודת. תודה רבה לך, רבותיי. אני רוצה להודות לשניכם. אני רוצה להודות במיוחד לכם הצופים בבית שהייתם איתנו. אנחנו ניפגש שוב בתוכנית העימות. אני מאחל לכם יום נפלא.